יוצא לדוטקום! דוטקום! דוטקום! אני עוד לא יודעת, אני חדשה. בטח שמתם לב לכמה שינויים בצוצה לדאטקאם. קודם כל, לא, אתם לא חיים כפול. לידית את אחותי, אתם מה מלידה. ביי! ילו מצייצו, לא, אתם לא טועים, אתם מצוצה לדאטקאם, אבל אני לא פילי. מצחיקו שכאילו מי שיכול לחשוב שאת פילי. שואל את מלה. נכון, אז בנוסף למדריכים טוסטר וקירש, למחסנאי זרזיר ולצוצלניות רביטי ושניקי, אנחנו נכיר השנה גם את המדריכה קטם, שתמיד פועלת בנושאים חשובים כמו סביבה, אפליה, או חברות... חברורי... איך זה המילה הזאת? חברותיות. אבל עצמי זה לא באמת חשוב. מה שחשוב זה ש... תכירו אותנו! אנחנו עוד לא שמוכר! מאיה וברבה! מאז שאנחנו ילדות אנחנו תאומות. עוד לפני שהיינו תאומות היינו תינוקות, וכבר אז כל מי שראה אותנו ביחד אמר, יואו, איזה מדהים אותי הם ביחד, הם כל כך טובות שזה מדהים, הן חייבות להיות מפורסמות בכל מקום, זה מה שכל אחד אמר, על מה יבבר. חוץ מזה שאמר, זה נורא מוזר שאתם כל הזמן מדברות ביחד, אתם חייבות לראות רופא. כן, והיועצת שמשום מה המליצה לנו להתחיל לקחת תרופות. ובעל המכולת שכל הזמן אומר שיש לנו קול של טווס, ושאת נראית כמו גבר. איזה מצחיק, ניו בלבילי ניו. אבל זה לא משנה, כי כולם מתים עלינו. זה סיוט לא יתואר, מאיה ובר. שניקי. מה רביתי? ראית פרק החדש של הורבול? איו, מה את רואה את זה? מה? את לא? לא, מותגרת, הרי אמרתי על זה איו, אני לא אומרת איו הדברים שאני אוהבת, על אוכל. וואי, אני בשוק, סבבה? רק שתדעי שאת מפסידה ברמות, כי כולם רואים את הסדרה הזאת. בסדר, ואם כולם יקפצו מהגג, אז גם את כאילו תקפצה? לא יודעת, אם יש להם סיבה מספיק טובה, אז כן? בסדר, ואם כולם יאכלו בננה עם קליפה, אז גם תאכלי בננה עם קליפה? לא יודעת, אני אשאל אותם, אולי יש להם סיבה טובה. בסדר. רק שתדעי שאת ממש מפסידה, כי זאת סדרה בופה. זה מה זה? בופה. כאילו, וואו, כאילו שולטת, כאילו יואו, הסדרה הכי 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 הכי. אז תגידי וואו, כאילו שולטת, כאילו הסדרה הכי הכי הכי. מה זה בופה? לדבר עלייך בקול יותר רם, סבתוש, בופה, כולם אומרים את זה היום. מה? מי אומר את זה? אני לא שמעתי אף אחד חוץ ממך משתמש במילה הזאת. בסדר, כי אני הראשונה שאומרת את זה. מעוקבת, את אמצאת מילה ועכשיו את כבר מצפה שאני כאילו אבן? סורי, חשבתי שאנחנו חברות. בסדר, מה את ממציאה? מלם. שניקי, תנסי מדי פעם לחיות במאה ה-21, hello, I'm here, אוקיי? מילים צריכות להתחיל מאיפשהו. נגיד פעם, אף אחד לא קרא לקלמנטינה קלמנטינה, אוקיי? נגיד, פשוט היית נכנסת לכיתה בהפסקה והיית אומרת כזה, איו, מה זה הריח של הדבר המוזר הזה? אוקיי, ככה זה התחיל. אז בופה, זאת מילה שכיף להגיד. בופה. בופה! בופה! תנסי. אוקיי. בופה. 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 כן, אני יכולה להבין למה את מתכוונת. אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. מה אם נעשה שהוא בופה? זה בעצם משהו רע. לא, זה לא רעיון טוב. יואו, זה גדול. נגיד, יש לך מבחן, יואו, איזה בופה. או אמא שלי שמה לי בסנדוויץ' גבינת בופה, איזה דיכאון. לא, שניקי, זה לא מה שזה אומר, אוקיי? בסדר, אבל אף אחד עוד לא מכיר את המילה הזאת, רביתי, זה יכול להחליט מה שאנחנו רוצות. אבל זאת המילה שלי, שניקי. מה המילה שלך? מה, את בראת אותה? כן, אני הרגשתי אותה במקור. בופה זה טעים, זה משהו פאן כזה. זה כמו שוואו, איזה כיף, יש לי מי חנוכה או שבת בבוקר. או אבא שלך. שניקי, די עם הבדיחה הזאת. כולם אומרים שכבר נכנס מהבדיחה הזאת, אוקיי? שיואו, זאת חברה בופה. את רואה? אמרתי לך שבופה זה משהו רע. תכלס. בופה. ערב טוב לכל החניכים, ברוכים הבאים לערב התרבות שלנו של שבט שושלת. ערב טוב חביבה. ערב טוב חייל גיבור, לכל שיריך אני מסור. ובכן, תרשו לי להציג בפניכם אותי, חביבה שטרנברג, פיזיותרפיסטית של מצב רוח ואבנים חמות. כן. ושירו איתי! אנחנו נחכה שכולם יגיעו ואז נתחיל. לא, זה בסדר, אפשר להתחיל עכשיו.
אין בעיות, טוסטור, חביבה זורמת. בסדר. שירו איתי צוצלת, ו... המחסן מלא בית אבן, המחסן מלא בית אבן, המחסן מלא בית אבן. והפרות רקדו. איזה שיר מקסים עם חריזה, זה פואטי. איפה מחיאת הכפיים שלכם? תודה רבה, תודה רבה. בואו תצטרפו אליי. למה אין לך ידיים? למה אין לך רגליים? למה אין לך שיניים? למה אין לך ברכיים? לא! טרונצ'ה, מאיפה הבאת את זה? איתרתי. זה הולך ככה. למה אין לך ידיים? למה אין לך רגליים? למה אין לך שיניים? והפרות רקדו. חביבה, אולי בשביל העשרה ילדים שהגיעו, סליחה, הארבעה ילדים שנשארו, תשאיר להם משהו יותר מוכר. מה זאת אומרת מוכר? כולם מכירים ואוהבים את השיר למה אין לך רגליים. זה להיט, מקום ראשון צעד הפזמונים. ברור, ברור, אבל בכל זאת, את הפעילות התרבותית של שבט שולצלת. אז? אז אם אפשר, משהו יותר מוכר. שירו איתי. הבא נגילה, הבא נגילה, הבא נגילה, והפרות רקדו. הבא נגילה, הבא נגילה. נגילה מהפרות רגלו, ולכובע שלי שלוש פינות, שלוש פינות, לכובע שלי לולא היו לו שלוש פינות, לא היה זה. והפרות רגלו, לא! הכובע שלי. כנים. כמה פעמים מאז שהתחילה התוכנית הצצתם בסמארט? אנחנו כבר לא מסוגלים להתרכז בדבר אחד. כל הזמן חייבים להוריד את הראש למטה ולהציץ כדי לבדוק אם חיפשו אותנו בסמארט. יש כאלה שאפילו עושים את זה עכשיו. ובגלל שכל כך הרבה מהזמן שלנו אנחנו גולשים בסמארט, אנחנו מאבדים דבר יקר. את הסוללה שלנו. עכשיו זה אנחנו? מדברי כבר ימור. כבד. בסדר. אז אל תבואו אלינו ותגידו, אוי, אפשר שנייה את הטלפון שלך? לא, לא, זה רק לדקה, אני רק צריכה לבדוק את הפייסוש. כי גם אני כל היום גולשת, אז גם לי אין כאילו כבר בטריה. ואם אני אתן לך את שלי, אז את תבזבזי לי אותו, ואז יהיה לי כבר ממש כמעט אין לי בטריה. ואני גם צריכה לבדוק פייסוש. ואז יהיה לי כבר כמעט, כמעט, כמעט אין לי בטריה. שזה כבר ממש כמעט, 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 כמעט אין לי בטריה. שזה הכי... אז מחר כולנו מדביקים על החולצה את הסטיקר האדום של אגודת זוב אותי. כדי שכולם ידעו לא לבקש מאיתנו את המכשיר, אפילו לא לשנייה. כי זרזיר זכר לטעון ואתה לא, אז מה קרה? זה אומר שזרזיר צריך לתת לך את מה שאתה רוצה? וואלה יופי! מדביקים סטיקר אדום על החולצה ואומרים לכולם בלי להתנצל, לא, אתה לא יכול לקבל ממני את המכשיר. מה, אתה ילד בן 8? אתה לא זוכר לשים בחשמל פעם ב? אני עובד אצלך או מה? למרות שבינינו, גם עם סטיקר אדום על החולצה, טוסטר ייתן לך את שלו אם תבקש. תכלס. בואו נשתחווה כולנו למלך הגדול ששכח לטעון ובכל זאת צריך לתת לו להשתמש בטלפון. כי חברים לא מבזבזים לחברים. את הבטריה שאין להם. רגע, אפשר כאילו ללכת? זה עוד מצלם אותי עכשיו? היי, יאללה, יואו. מוזר. זה יפה לי ככה? זה מושלם, אבל איך אפשר לראות? אנחנו לא רואות עצמנו. אני גם לא רואה את עצמי. אוי, אוי. דמיקולו, דמיקולו. אל תגידי לי, אני אגיד לך איך קוראים לך. דמיקולו יגיד לך. מעיין. לא. מורן! לא. דני! מה? לא. רמי! לא. משה! גם לא. בומברלי!
בסדר, בוב מרלי, נו. כבוד גדול, בוב מרלי. כבוד גדול. תקשיב, דמיקולו, אני יודעת שאתה עוזר פה לכל השבט עם קסמים שלך, ואני חייבת שאתה תעזור לי לדעת מה אומרים עליי. אני רוצה לשמוע הכול. היי, בוב מרלי, דמיקולו, חרטבולו, אברה, קקדוברו! מה שהשתנה? נראית אותו דבר, בול. טוב, לא משנה, אז לפחות אני אשאר יפה כזאת. מה? כלום. נו מה? כלום, כלום. נו מה? עזוב, עזוב. ככה? עזוב, נו, אתה לא תבין. נו, השפעה, תגיד. עזוב, נו, לא תבין. אני לא אבין. אתה לא תבין. אה? אה? סדר. סדר. זכור. זוכר. נו מה, בכוונה עכשיו? צוחק ממשהו אחר. אה, באמת? לא. טוב, נו! לא תבין. לא אבין? לא תבין. אה? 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 אז מה הקטע עם הפרצוף שלי? לפרגן, מה? לפרגן? אה? זכור. זוכר. סבא פוס משחק. מגיעה תקופה בחייו של אדם שעליו לבחון האם ידידיו הם ידידי אמת, והיום ישעת מבחן, עלינו אתה או לצרינו? אה? בן גוריון. תגיד, מה עובר על אמא שלך? נו, ממה צחקת כבר? מזה? מה זה? אמא שלי זימסה לי להוריד את הזבל. אמרתי לך שלא תבין. צחקתי. Game over. אני אומרת שפק, אתה אומר צוצלת! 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 שבת צוצלת, אחי קמצן. צוצלת. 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 אוהבים אותך הרבה. צוצלת. השבת הכי טוב בעולם. צוצלת. תנו לי צדיק. ותנו לי וח. ויאללה, כבר תגמרו עם זה, ויצא צוצלת! צלת, לת, צו... צלת, צו... צלת! מולה עוד אחד.